שיעור מספר 2, Pre-Reading. בשיעור הזה נעסוק ב-Pre-Reading, טרום קריאה, eye-catching features, מאפיינים שתופסים את העין, title, כותרת, predicting the topic, לנסות לנבא על מה נושא הטקסט, subheadings, תת-כותרות, ונרחיב גם את אוצר המילים שלנו, מילים הקשורות בחינוך. נתחיל מהכותרת. נבדוק אותה. Getting an education on the net. Getting, לקבל an education. Education זה יכול להיות חינוך, אבל בהקשר כאן זה השכלה. Getting an education on the net. לקבל השכלה on the net. ברשת. Getting an education on the net. כלומר, השכלה ברשת. בדיוק כמוכם, שעכשיו צופים. לקבל השכלה. דרך הרשת. נסתכל גם על תת הכותרות. Advantage's and Disadvantages, תת כותרת ראשונה. Advantage's, יתרונות. Disadvantages, חסרונות. עוד חלק מהפאזל, אנחנו לאט לאט מבינים על מה ידובר בטקסט. עוד תת כותרת. Educators are learning. המחנכים לומדים. מחנכים לומדים, חלק השלישי של הטקסט. התת כותרת הנוספת, A Private Company. A Private Company, חברה פרטית. שימו לב להיפוך, חברה פרטית. באנגלית אנחנו קוראים A Private Company, הפוך מבעברית. A Private Company, חברה פרטית. אחר כך נקרא מה בדיוק למה בדיוק הכוונה. בואו נקרא קצת יותר לעומק את הטקסט, אבל רק את ההתחלה. ולפני כן נשאל את עצמנו, כשאנחנו מדברים על getting an education on the net, על איזה רשת מדובר? What kind of net is this text talking about? אתן לכם כמה דקות, תלחצו על כפתור הפרוז, ואחר כך נפתור יחד. What kind of net is this text talking about? A fishing net, רשת דגים? בטח לא. The Internet זו התשובה הנכונה. עוד שאלה, עכשיו ננבא, ננסה לנבא את נושא הטקסט. What do you think this text will be about? על מה אתם חושבים שידובר בטקסט? אתן לכם זמן ואחר כך נענה יחד. What do you think this text will be about? על מה אתם חושבים שידובר בטקסט? האם זה A, how to find a definition for the word education on the internet? לא ממש מתאים. הכותרת על getting an education, קבל השכלה באינטרנט, לא קשור להגדרה, definition. How to become an educator, גם לא קשור ממש. Education, השכלה, לא קשור למחנך. האופציה האחרונה היא הנכונה. How to study on the internet, איך <laughs> ללמוד באינטרנט או דרך האינטרנט איך לקבל השכלה. לפני שנמשיך ממש עם הקריאה, בואו נרחיב את הידע שלנו גם במילים. אנחנו נזהה שלוש קבוצות של מילים. הקבוצה הראשונה, nouns, שם עצם. nouns, שם עצם, עונה על השאלה מי או מה. ככה זה בעברית. באנגלית nouns, עכשיו אנחנו נתאים בין המילה. לבין פירושה. אתן לכם זמן ואחר כך נפתור יחד. עכשיו נפתור יחד. נתחיל מהראשון. Correspondence course. Correspondence course. קורס בהתכתבות. קורס בהתכתבות, correspondence, התכתבות. Online course. קורס מקוון. קורס מקוון. Online course. Distance learning. למידה מרחוק, distance, מרחק. דיאלוג, דו-שיח, דיאלוג. דיסקשן, דיון, דיסקשן, דיון. סושיאל אינטראקשן, אינטראקציה חברתית. סושיאל אינטראקשן. עכשיו נעבור לעוד קבוצה, קבוצת הפעלים. פועל זה... בעצם מילה שמבטא עשייה, לעשות משהו. אני אתן לכם זמן לענות, להתאים את המילה לפירושה ואחר כך נפתור יחד. נפתור יחד. To interact, ליצור פעילות גומלין או גם לתקשר. To participate, להשתתף. To research, לחקור. To introduce, להציג. To provide, לספק. עכשיו הקבוצה האחרונה והשלישית, adjectives, תואר השם. לרוב תארים נותנים צבע לשפה, לכן נתייחס בכבוד. אני אבקש מכם עכשיו להתאים את המילה לפירושה, אחר כך נפתור יחד. עכשיו נפתור יחד. Effective, יעיל. Motivated, נמרץ או בעל מוטיבציה. Interested, מעוניין, מתעניין גם. Social, חברתי. Traditional, traditional מסורתי. ואחרון, online, מקוון. למעשה בשיעור הזה, שיעור מספר 2, עסקנו בטרום קריאה, הסתכלנו על מאפיינים שתופסים את העין, הכותרת, התת כותרות. title, We also predicted the topic, אנחנו ניסינו לנבא את הנושא. הסתכלנו על ה subheadings תת-כותרות, והרחבנו את הידע שלנו במילים הקשורות לחינוך, vocabulary, education. עכשיו אנחנו מוכנים לשיעור שלוש.